להזיז את הסוסים. עם שחר יוצאים למסע לא ברור, על פי חוק גם אסור לדבר על הנושא, אבל בוא ננסה למצוא את השטר שמדליק ומחבא. האנושות כולה אוכלת את עצמה ממסיבה למסיבה, מחפשת סיבה לקום לעבודה, ואפילו השירים לא נותנים השראה, אז וואלה בשביל מה? כל המאומה הריצה מטורפת, שיגרון בלי מטרה, ההוגה נפרסת עוד ועוד בלי משמעות, אף אחד לא טוען. בוא נצא להפסקה, כי נהיה משעמם, לא משנה מה יהיה ולא חשוב מה המצב, ואין אמונה בשירים, אז סוגרים את השלטר, סוגרים את השלטר עכשיו. אנשים מיואשים, מספרי סיפורים, ביחד על השלטר שומרים. לא משנה מה יהיה, ולא חשוב מה המצב, ואין אמונה בשירים, אז סוגרים את השלטר. עבור קצת חשוב, ללוכלך וחרוך, זוטי ברזל צפיפים, צפצופים כואבים, המקום הזה נטוש, כבר כמה ימים, בחורי חיפזון השומרים. שאתה רמוזיקה, שאתה רמוזיקה.